טוב לכולם. העונג והכבוד הגדול שלי להיות כאן איתכם הבוקר בהתחברות לכבוד ידידי היקר רב אהרון לוי הדגול, מהמוחות המבריקים ביותר שיש היום בעולם הקירוב, התורה, ברוך השם. מספר אחד. כשאני רוצה להשוויץ על החרדים, אני שולח להם סרטון שלו. זה שמדברי וככה לא מבינים מה זה. אני אומר להם, אתה יודע מה, בוא נשלח לך איזה סרטון קצר וזה. הם כבר מבינים. טוב, אני, כמו שאתם מכירים, זה סגנון אחר של דרשות. איתי זה או שאתה אוהב אותי מאוד או שאתה לא סובל אותי. אין באמצע. אני מדבר חזק, אני משתדל מאוד להיות ישר מה שכתוב, ובלי מה, לא אכפת לי כל כך מה יגידו, יאהבו, לא יאהבו, זה כבר לא הבעיה שלי, כי בורא עולם נתן תורה. תורה זה מסמך פומבי, הוא מיועד לכל הגילאים, גיל 4, 5 ומעלה, כל בן אדם שהוא בר דעת, התורה, כבר לומדים בישיבות את כל מה שכתוב בתורה. לכן אין מה להתבייש ואין מה לפחד, ושאנשים אומרים, בדור הזה לא כדאי לדבר חזק, יותר בנועם, פחות ככה לדבר מוסר, אני מאוד מאוד לא מסכים עם זה, מכיוון שאני אומר שבורא עולם נתן את התורה, הרי הוא ידע את כל הדורות עד סוף העולם הזה, נכון? ויש כלל ביהדות, אין דוחים נפש מפני נפש. לא מצילים את ראובן עם הדם של שמעון, כן? לא עכשיו ירגו את שמעון, יוציאו לו דם ויתנו אותו לשמעון כדי להציל אותו. זה לא עובד ככה, אסור. וגם אם יבואו גויים לעיירה של יהודים ויגידו לנו, תנו לנו אחד קורבן יהודי, נאמר יש שם 10,000 יהודים בעיר הזאת, תנו לנו קורבן אחד ונעזוב אתכם. אם לא, נהרוג את כולכם. אז כמובן, ההיגיון היה אומר, בוא נעשה הגרלה. ניתן להם יהודי אחד, מה שהרגו 10,000. מה הדין? אסור לתת להם אחד. רוצים להרוג את כולנו, תהרגו את כולנו. אנחנו לא נקריב לכם בידיים בן אדם אחד. אם מישהו קם ומתנדר, סיפור אחר. אומר, רבותיי, אני כבר גם ככה, מה, אני לא מרגיש טוב כל כך וכו', יש לי קורונה. קחו אותי אתם, כן? אולי נדביק אותם על הדרך גם. כן, אבל אם אין כזה דבר, אסור בידיים לתת. אם הם באים עם שם של מישהו שמחפשים, נגיד בזמן הרומאים חיפשו איזה מבוקש, כן? אז אין מה לעשות, הם במילא ימצאו אותו, איתנו, בלעדינו, אז חבל למות סתם. אבל ככה להקריב להם אחד אסור. וגם להרוג מישהו אפילו שמחובר למכונות היום. פסק הרב אלישיב שזה רצח גמור. פירוש, אדם שיודעים שמחר הוא מת, בטוח, אין לו סיכוי, הוא כבר פגוע מוח, גזע המוח לא עובד, כלום, הוא מונשם על ידי מכונות. אבל הוא ישרוד נגיד עד מחר בבוקר. ועכשיו אומרים, בוא נוציא ממנו לב, נוציא ממנו כבד, נוציא ממנו כל מיני איברים שאפשר להשתיל בחולים אחרים שעומדים למות. למשל, זה צריך כליה, זה צריך כבד וכו'. אז אסור לקחת ממנו את האיברים האלה שיזרזו את מותו כדי להציל חיים של יהודים אחרים. אפילו שהוא ודאי מת. מה מבינים מכאן? שדקה חיים של יהודי זה נצח. אי אפשר לקצר אפילו דקה מחיים של אדם. ואם אדם עומד כבר מפרפר ומישהו בא וחנק אותו, אז הוא נחשב כרוצח לכל דבר. אין הבדל אם רצחת מישהו בן 20 או מישהו בן 80 או מישהו בן 120. אין שום הבדל. זאת אומרת, בעצם זה שקיצרת דקה מחייו של בן אדם, כבר נכנסת בקטגוריה של רוצח. מכאן מבינים מה זה דקת חיים. דקת חיים אפשר להשיג בעולם ומלואו. אם אדם למשל, דוגמה, בדקה האחרונה לחייו, אומר, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני מתחרט על כל מעשיי, ריבונו של עולם, תמחל לי. אם הייתי יכול לחזור לילדות, הייתי חי כאדם חרדי, שומר מצוות, אני מאוד מצטער, ואני מקדיש את כל ה-100 מיליון דולר שלי לעולם התורה ולעולם התשובה, ושיחזירו בזה יהודים בתשובה וכו', ומת. כמה זמן לקח הנאום? בדיוק דקה. בדקה הזאת הוא עבר לפעמים אנשים שחיו 80 שנה כחרדים. למה? מרגע זה והלאה, הכספים שלו יצילו נשמות ויקימו ישיבות ויעזרו ויעשו כל מיני דברים. זאת אומרת, מרגע לרגע הוא מרוויח אחרי פטירתו, שכתוב שמשלמים לאדם לפי פרי מעלליו, לא לפי מעלליו, לפי הפירות שיוצאים ממעלליו. זאת אומרת, הקמת ישיבה, הקמת את המקום הנחמד הזה,
ונגיד, דוגמה, צריך סכום כסף התחלתי וכו', ובאים לכאן אנשים ומתחזקים, ובאים לכאן רבנים, ואחד משפיע על השני, ואחד השפיע על אשתו, ואשתו השפיע על אחותה, אתה אפילו לא מודע לזה. יום אחד אתה מגיע לשמיים, אומרים לך, תשמע, השפעת על 50,000 איש מהמקום הזה שנקרא התחברות. אז אתה תגיד, אני לא חושב שעברו אצלי 50,000 איש, איך השפעתי על 50,000 איש? אומרים, זו תגובת שרשרת. ראובן הלך והשפיע על חברו שמעון, שהשפיע על אשתו, שהשפיע על אחותה וכו', וככה זה מצטבר לסכום, לכמות אנשים שאתה אפילו לא חולם. אז באמת, כמו שהתחלתי להסביר, אז הרב אלישיב אומר, אפילו אדם במצב כזה, שכבר אתה יודע, מחר הוא מת, להוציא ממנו איברים ולזרז את פטירתו, זה רצח גמור. מכאן מבינים מה המשמעות של דקת חיים של יהודי, שיכול עולם ומלואו לעשות. באמת, יש גם גמרא שמאוד לא מובנת. לעולם לא הצלחתי להבין אותה, למרות שכבר קיבלתי עליה מאות הסברים, עדיין זה לא נקלט לי בראש. שאדם אומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור. זאת אומרת, אם אני אהיה צדיק גמור, אז באמת את תהפכי לאשתי. מה זה צדיק גמור? בכלל, מי יכול בכלל להגדיר מה זה צדיק גמור? זה כבר בעיה. אבל יש כאן כבר ספק. לא יודעים בעצם, אולי לפי שורש נשמתו, הוא כבר נחשב בשמיים משהו גדול, אז היא כבר צריכה גט. איך יכול להיות? הוא לא החזיר את הכספים שהוא חייב, עוד יש לו כל כך הרבה לעשות. מה אתם חושבים? זה צחוק. דוגמה, אדם היה, יש 36 עבירות בתורה שיש להם עונש קראת, ונחרטה הנפש, ככה כתוב. אז על זה חייבים לקבל איסורים, כמו שהרמב״ם פוסק. לא מספיק שעכשיו נהיית צדיק, התחלת לשמור שבת, אתה מתחרט על מעשיך, בוש ונחלם, עושה וידועים בתפילה, יום כיפור כבר עברו שלושה ימי כיפור, אבל עוד לא התחלת לקבל את האיסורים. לא הפסדת כספים, הביזנס זורם, השלום בית זורם, הכל בסדר, ילדים מתחתנים, הכל, אין שום בעיות, אין מחלות, אין שום, הממשלה עוד לא התלבשה עליך. כבר שלוש שנים אתה שומר שבת, ועד רבה הולך ואומר, מאה שחזרתי בתשובה, הכל דופק כמו שעון. זה לא סימן טוב, ידידי. 30-40 שנה יש לך כמויות של קרן שחייבים לקבל עליהם איסורים. כמובן, אפשר להמיר את האיסורים האלה באיסורים שאתה תבחר. למשל, אם תתחיל לקום לנץ, במקום לבוא לתפילה בשמונה, אז אתה כבר בשש בבית הכנסת. אז אתה בחרת, איך אומרים, לישון פחות, להיות קצת יותר עייף במשך היום. זה איסורים. אז במקום חלילה מחלות, אז זה הלך על תפילות שאתה בא בבוקר. או שבשבת יש לך בית כנסת רחוק, אבל יותר קשר. ויש לך ממש מעבר לבית בית כנסת, לא כל כך קשר. מדברים שם, מחיצה נמוכה, אנשים לא צנועות. הרב שם, איך אומרים, זה כוסות רוח למת. בחיים שלו לא נתן דרשה אחת לזעזע את האנשים. ושם זה הרבה יותר טוב, זה בני תורה, זה רציניים, זה לא מדברים בתפילה, יש שם דרשות חוצבות הרים. אז אתה הולך חצי שעה מזיע בלחות של בני ברק או רמת גן פה, הולך חצי שעה במקום דקה. אז כל צעד וצעד זה נחשב לך איסורים. אז חלילה, אם היית צריך להפסיד כספים או מחלות וכו', אז הוא ממיר לך את זה. וזה שאתה הבאת על זה, והאיסורים הכי טובים זה עמל התורה. כשאתה שובר את הראש בגמרות, בתוספותים, ולא מוותר שעות על גבי שעות, זה מן הסתם יסיר ממך את כל תחלואי העולם הזה. אתם יודעים, יש גמרא שאומרת שכר מצוות באי על מלאכה, זה גם בקידושין, זה מופיע בעוד כמה מקומות. זאת אומרת, שכר המצוות בעולם הזה, אל תצפה לשכר. זאת אומרת, אם אתה רואה חרדי מיליארדר, זה בכלל אפילו לא השכר על המצוות שהוא עשה. לכאורה באמת, הנה עכשיו יש כאן כוס קפה, אני עכשיו עושה עליו ברכה שהכל נהיה, עשיתי כבר, שהכל נהיה בדברו. כל כדור הארץ עם כל תחולתו לא מספיקים כדי לשלם לי על הכמה מילים האלה שאמרתי. נשמע תמוע, נכון? כמה אנחנו צריכים לעבוד של להרוויח 1,000 שקל, 2,000, 5,000, להזיע, להרוג את עצמך, נו, נתנו לך 10,000 שקלים, סוף החודש. אתה אומר, תראה כמה טרחתי על הסכום המגוחך הזה, כן? ופה אני כבר אומר לך, 8 שניות, הרווחת כבר את כל כדור הארץ. נשמע מוזר, לא? אבל אני יכול להביא לכם ראיה לזה. קודם כל, למה שכר מצוות זה לא בעולם הזה? מה מפריע לקדוש ברוך הוא לזרוק קצת פה? אז א', כתוב במשנה שהוא כן עוזר. יש אלה מצוות שהאדם עושה אותן בעולם הזה, אוכל מפירותיהם בעולם הזה, והקרן... עיקר השכר קיימת לו לעולם הבא, אבל כבר מפירותיהם זורקים לו פה פירורים.
איזו דירה נחמדה, היה לו איזה נס, הילדים שלו התקבלו לאיזו תשיבה שלא היה סיכוי, איזה מישהו זרק מילה. יש אוכל מפרותם בעולם הזה. זה כן קיים. אבל הקרן, הקרן, עיקר השכר, זה הכל העולם הבא. אז באמת, פעם, לפני 2600 שנה, היה כאן מלך מגדולי המלכים שהיו בעם ישראל, המלך חזקיהו. הוא בזמן שלו היה נביא, הנביא ישעיה. שני אגדות, מלך צדיק יסוד עולם ונביא מבחירי הנביאים, שניהם באותו דור. עכשיו, המלך חזקיהו יש לו רוח הקודש, הוא רואה ברוח הקודש שעתיד לצאת ממנו אחד שיהיה מיש עתיד. שהוא רוצה להקים את מפלגת שינוי וללחם בתורה ולבזות את הרבנים וזה. הוא אומר, אני אמות רווק, כל החיים שלי אני אסבול, לא ייגע באישה. זה לא אחד שעכשיו הולך לעשות עבירות בתל אביב, זה צדיק יסוד עולם, שמירת העיניים, שמירת הברית. אומר, אני אסבול 70-80 שנה בלי אישה, לא יביא את הערב רב הזה לעולם. ככה היה בדעתו. דרך אגב, אם כבר הזכרנו אותם אלה, אז אני, פעם היה לי נס ממש, אתם יודעים, בזמן שאתה דרשן, במשך השנים, מדי פעם הקדוש ברוך הוא נותן לך טפיחה על השכם. מדי פעם, נגיד פעם בחצי שנה, פעם בשנה, לא משנה, כן. שקוראים לך ניסים גמורים, שאתה כבר עכשיו מבין, זהו, זה הקדוש ברוך הוא התגלית אליי, לחמש דקות, שתי דקות. אני פעם אמרו לי, מהיום להיום, אתה פנוי הערב? אמרתי, מה? אומרים, יש איזה אחד שיושבת שבעה על אביה בניו ג'רזי, ויושבים שם שבעה, והלילה יש שם 150 חילונים, וצריכים מישהו שילך לדבר שם, אתה יכול ללכת? 20 דקות ממונסי. אמרתי, כן, אני הולך, תנו כתובת, באתי, באמת היו המון חילונים שם, ובחורים ובחורות. התחלתי לדבר, התחלתי להסביר את ההבדל בין יהדות לשאר הדתות וכו', והיה שם איזה ישראלי אחד עם קוקו, שג'קט אור כזה, נראה כזה היפי, והוא יושב ככה לידי, זה 2 מטר מני, וככה עושה. החליף נושא, ככה עושה. אני אומר, החצוף הזה יקבל לי מה לדבר, הגאווה שלי התעוררה. אמרתי, עוד יותר אני אכנס באבי אביב, כנראה זה איזה מיסיונר או משהו, אני מדבר על השטויות של הנצרות וזה. תחליף נושא. אחר כך עברתי לאסלאם, בכלל הוא השתגע. אז תוך כדי שאני מדבר, פתאום קם איזה בריון אחד, הר אדם, תפס את הכיפה, שם על הכיסא, אומר, אני הולך. הסתכל, שלא יהרוג אותי. אומר, אם אני נשאר כאן עוד דקה אחת, אני מתגייר. אז הבנתי שהוא גוי, דרוזי. הוא מדבר עברית, צברית, הכל. אז אומר לו, זה עם הקוק, הוא מסתבר שהם חברים, בגלל זה הוא אומר לי, תחליף נושא, אני מדבר על דתות השקר. אז הוא אומר, אם אתה גבר, אז תישאר ותתגייר. אז הוא אומר לו, ליד כולם, אין להם דין ודאי, הוא אומר לו, תגיד לרב איפה אתה הולך אחרי הדרשה, תגיד לו. איזה מחזה מביש. הוא אומר לו, תהיה גבר, תישאר ותתגייר, מה אתה בורח? אז הוא אומר לו, אני בשמחה הייתי מתגייר, יש לכם כזאת דת, תתביישו לכם אתם. אבל אם אני אתגייר, יהרגו אותי בכפר. רק מהבושה, מאבא שלי, אני לא רוצה להתגייר. ככה אמר להם, זה כבר היה שווה את כל הדרשה. קיצור, בעקבות הדרשה הזאת, היה שם איזה זוג, ישראלים ממוצא אשכנזי, פונים אליי ככה מנומסים, דרך ארץ, שלום, קוראים לנו כך וכך, נכון, נעים מאוד. אנחנו בהלם. מה ההלם? לא שמענו מימינו כאלה דברים על היהדות וזה. אנחנו ממש מופתעים. אמרתי, כן, האויב הכי גדול של האדם בעולם זה הבורות. בכל התחומים, במיוחד בתכלית החיים. אם האדם לא יודע למה הוא חי, אז אין לו שום סיכוי להצליח. התחלתי לפתח איתם שיחה, פתאום הם ככה בבושה אמרו, אנחנו הקמנו את מפלגת שינוי. שומעים? לא יודעים בחיים שלהם מה זה יהדות, לא שמעו דרשה אחת, ועשו את משימת חייהם, השמדת היהדות. אמרתי להם, איך אתם נלחמים בדבר שאתם בעצמכם הודיתם שאתם לא יודעים מה זה? הם אומרים, זה הכל מהאווירה פה, חשבנו שיש כאן כפייה דתית, ועכשיו פתאום מתברר שיש, באמת יש לדעת מה להציע. ישר קפצתי על זה כמוצא שלל רב, אמרתי, מה דעתכם לעשות אצלכם בבית דרשה ולהזמין את כל החברים שלכם ואני אבוא וידבר וכו'. באמת עשו. והלכתי לשם כמה פעמים, חזרו בתשובה.
הם אמרו לי, אנחנו הבאנו את טומי לפיד, זכותו יגן עליו. אנחנו הבאנו אותו למפלג, כי ראינו שאנחנו לא מצליחים להיכנס לכנסת. והוא היה עיתונאי בטלוויזיה הזה, הוא בא וקיבל 15 מנדטים. וככה זה התחיל. ובינתיים הזוג הזה נהיו צדיקים גמורים. עכשיו השאלה, מה עם כל זה שהם עדיין נלחמים בתורה ונלחמים בדת, אלה שיושבים בכנסת ומבזים את הרבנים ואת כולם? השאלה אם הקדוש ברוך הוא מחל לזוג הזה, או שעדיין הם ממשיכים להרוויח עבירות. בזמן שהם עושים מצוות, אולי הם עדיין ממשיכים. אז כתוב, תכף נראה את ההמשך של הסיפור, איך זה מתקשר לזוג הזה. אז באמת הנביא ישעיה נשלח על ידי הקדוש ברוך הוא למלך חזקיהו, לומר לו, תשמע, הגיע זמנך למות, לא קיימת את המצווה הראשונה ביהדות, פרו ורבו. חייב שיהיה לך בן ובת שראויים להוליד, כיוון שאתה לא מתחתן, אין לך שום כוונה גם לקיים את המצווה הזאת, אין לי בך חפץ, תתכונן לפטירתך. זו תורה וזו שכרה, אני מקריב את עצמי, מקריב את כל חיי למען השם, והוא נותן לי סתירה, איזה מין דבר זה? אז הוא אמר לנביא, מה הרי גלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, למה אני לא מתחתן? מי רוצה להישאר רווק כל החיים מבחירה? אני רוצה להתחתן, אני רואה כבר איזה בן יצא ממני. מה, אני אביא נזק לעם ישראל בשביל עצמי? לא מוכן. אז אמר לו הנביא, אדם עושה חשבונות למען השם, לזה. השם אמר, הלכה ברורה, חייבים להתחתן, להביא ילדים. מה יצא אחר כך? זה כבר לא בידך. קודם כל, אתה חייב לקיים את המצווה. באמת, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני אתפלל להשם שימחל לי, גם אתה תתפלל, ואם השם ימחל לי, אני רוצה להתחתן עם ביתך, עם הבת של הנביא. באמת חזר אליו הנביא, אמר לו, השם הוסיף לך 15 שנה לחייך. לא כל כך היה בטוח אם זה אמת או לא, אולי הוא מנחם אותי. אמר לו, תן לי סימן, אמר לו, הלילה השמש לא תשקע בזמנה. נאמר, היה צריך להיות 7 בערב שקיעה, 9 עוד תהיה שמש בשמיים. דבר כזה, כמה פעמים זה קרה בהיסטוריה? 4 פעמים לאורך כל ההיסטוריה, שכדור הארץ וכל הגלקסיה, הכל קפה. כן? אז באמת בעיראק, בבבל, פתאום רואים אלה נבוכדנצר וכל שאר הנאצים, רואים שהלילה לא נהיה חושך. מה הולך פה? מה זה, מה? אז אמרו, זה רק היהודים יודעים. מי יכול לדעת כאלה דברים? נשלח איזה שליח לארץ ישראל. נגיד, ילך על סוס כמה ימים ולילות עד שיגיע לארץ, כן? אז הוא כתב מכתב, הנבוכדנצר, לכבוד המלך חזקיהו ואנשי העיר ירושלים ואנשי ארץ ישראל, ואלוקיהם, תסבירו לנו בבקשה למה ביום כזה וכזה לא שקע השמש, אם אתם יודעים למה. כשהשליח כבר עמד לצאת, קם הנאצי הזה, שבגללו עשרות מיליונים מתו, רצחו שם בלי סוף אנשים, הוא ונבוזרדן שר צבאו, והוא קם, עשה 3 צעדים, כמו מכאן עד למצלמה. זהו, 3 צעדים, לקח ממנו את המכתב, תיקן. לכבוד אלוקי היהודים, והמלך חזקיהו, ואנשי ירושלים, ואנשי ארץ ישראל. תיקן, שם את הקדוש ברוך הוא בראש השורה. היה בסוף, העביר אותו להתחלה. זהו. מצווה אחת עשה בחיים. שוחט אנשים בדם קר, בלי, אין לו מצפון, אין לו לב זה. בן אדם בלי לב. אין כאלה, כאן, בכל ההיסטוריה 5 כאלה לא היו בכל העולם. הוא היטלר ואולי עוד כמה, זהו. יותר גרוע ממנו, יותר חילה ממנו יש, אין כזה דבר. קם וכיבד את הקדוש ברוך הוא, גוי, רוצח, שונא ישראל, הכל, גאוותן גדול, מידות מושחתות, קם, עשה כבוד לקדוש ברוך הוא, כתוב שהקדוש ברוך הוא שילם לו על 3 צעדים האלה 70 שנה של שלטון בכל כדור הארץ. הוא היה מלך 45 שנה, ובנו 23 שנה, ונכדו 2, כל ביחד, 70 שנה של שלטון, לא היה אחד בעולם שלא שילם מס לאימפריה הבבלית. כבשו את כל העולם. 70 שנה שלטון במיליוני אנשים, מי יודע כמה כספים נכנסו להם, על 3 צעדים. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אנחנו לא נאצים ולא רוצחים ולא מושחתים כמוהו, נכון? וגם בנים של הקדוש ברוך הוא, בנים אתם להשם אלוקיכם, יש לו חיבה יתרה אלינו, כל מה שכתוב זה ידוע. הלכנו עכשיו לבית כנסת 5 שעה בשבת בחום. כמה צעדים זה? בואו נעשה חשבון. 3 צעדים, 70 שנה שלטון בכדור הארץ. עוד 3, עוד 70. עוד 3, עוד 70. בזמן שנגיע כבר בית הכנסת, כבר כדור הארץ שלנו למיליון שנה. אבל זה כל אחד מאיתנו.
אז עכשיו תאר לך שמיליון חרדים ודתיים הולכים בשבת לבית כנסת, על כל שלושה צעדים לקבל לפחות מה שקיבל הנבל הזה, נכון? אז איך תחלק את כדור הארץ האחד למיליון אנשים על כל שלושה צעדים? זה לא מסתבר, זה בלתי אפשרי מבחינה פיזית לעשות כזה דבר. מכאן אתה רואה שאי אפשר לתת לאדם שכר בעולם הזה, כי לפי מדד השכר שנתנו לנאצי הזה, אז כל אחד ואחד מאיתנו על המצוות שלנו לבד מגיע לנו את כדור הארץ למיליארד שנה, לכל אחד. ואי אפשר לחלק עוגה אחת למיליארד אנשים, ונכון, זה לא מציאותי. מכאן אתה רואה שהשכר מצוות זה באמת לעולם הבא. באמת, מה קרה בסוף? הנביא נתן לו את ביתו לאישה, התחתנו, יצא מנשה, גם כן מחטיא רבים גדול. החטיא את כל העם 60 שנה, מה זה עשה פה תוהו ובוהו. בסוף בא הסבא שלו, הנביא, הרב הראשי בעולם, נתן לו מוסר. מה עשה? הלך לרצוח את הסבא שלו. הוא הלך, חפר איזה גומה בתוך עץ, התחבא מתוך העץ, שלא ידעו איפה הוא. מה, לא יודע איך הגיעו אליו. חתכו אותו לפרוסות כמו נקניק שחותכים בסופרמרקט, ככה חתכו את הנביא. מי? הנכד שלו. זה אותו אחד שהמלך חזקיהו לא רצה להביא אותו לעולם. מה שהוא ראה ברוח הקודש קרה עוד יותר גרוע ממה שהוא ראה. הוא רק ראה מחטיא הרבים, שירצח את הנביא, כזה דבר. הדרך אגב, עד היום הערבים חוגגים על זה. עד היום. באתר של החמאס, אימך שימו זה שייך אחמד יסין, הוא הקים את החמאס הרי. זוכרים אותו? זה עם הכיסא גלגלים. שחיל האוויר פוצץ לו את הראש, זה היה 5 בבוקר אחרי שגמר תפילת שחרית במסגד. נכה על כיסא גלגלים, רוצח שפל, שומעים? 5, הוא כבר סיים את התפילה ואנחנו בוכים, עכשיו 7 מניין, תעשה 8. הבנתם את העניין? ככה שטן חוגג עלינו, מביא לנו את המפלצות האלה, אומר תראה אותם, רואה את הישמעאלי הזה בשדה תעופה בקנדי, שם את השטיח לעיני מיליוני אנשים, ככה, לא עושה לאף אחד חשבון, עזות כזאת, זה חלילה מעורר עלינו כתרוג, זה לא צחוק. בקיצור, אז השייח יאסין שהקים את החמאס, שם אני ראיתי באמנת החמאס, הוא אומר, היהודים הם הנבחרים שבאומות, בורא עולם בחר אותם, נתן להם את התורה, והתחיל להגיד, ושם כתוב, אברהם אבינו, אברהים, peace be on him, זה מתורגם לאנגלית, עליו השלום, יצחק, עליו השלום, יעקב, כתוב בסוגריים, ישראל, עליו השלום, בחמאס כתוב על עם ישראל, עליו השלום. והמעשים הם לא מביאים עלינו שלום, אבל שם כתוב, ישראל, peace be on him, ככה כתוב. דוד המלך, קינג דיוויד, דאוד, פיס ביונים, כל הנביאים, פיס ביונים, הם כולם, מעריצים את כולם. ואז הם כותבים, היהודים, כמה שבורא עולם נתן להם, הם יותר כפרו בו, ויותר כפויי טובה, ולא מעריכים, עד כדי כך, שאפילו את הנביאים הקדושים שלהם הם הרגו, ואנחנו, תפקידנו ללמד אותם לקח. בפעם הבאה שיבוא איזה פוליטיקאי רדוד וייתן לך נאום פוליטי, תגיד לו, cut it out, סיק עם השטויות. כל הצרות שלנו מתחילות ונגמרות בנושא הדתי. אין פוליטיקה, אין לאומניות, אין כלום. כל העולם יודע שלא היה כזה דבר פלסטיני מעולם, זה לא, זו אומה שהמציאו אותה, אין להם היסטוריה בכלל, אין להם כלום. כולם משתפים פעולה עם הבלוף הזה, קונספירציה עולמית, כיוון שכך בורא עולם רוצה. זהו זה. תמיד חוזרים לאותו בלוף. תמיד. למה? כי ברור העולם רוצה שיתקיים בנו לצערנו הרב, העונש הזה שכתוב בפרשת בחוקותיי, הגוי אשר בקרבך יעלה מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה, ונאספתם אל עריכם, והבאתי עליכם חרב נוקמת נקם ברית. מה זה נקם ברית? מה המילה? זה מיותר. חרב נוקמת. באים אליך, מוצחים אותך עם סכין או עם אקדח. מה זה נקם ברית? גם הם עושים ברית, ברית מילה. הם באים, יש להם זכות. הזוהר אומר שיש להם זכות לייחס בארץ לפרק זמן. אז הרמק מסביר, כמו שהברית שלהם חלולה, הם לא עושים פריאה, הם עושים ברית בגיל יותר מאוחר שכבר אי אפשר לעשות פריאה, אז גם האחיזה שלהם בארץ היא זמנית. דהיינו, ביום שיבוא משיח לא יישאר להם זכר, אבל עד אז
הם יעמדו עליך עם אקדח מקוון, כי ככה השם רוצה. כי זה דרכו של האדם. עד שלא שמו פה מצלמות בארץ, כולם 150, 160, 200, פתאום כל רגע מצלמה לפניך, מצלמה, כולם דואגים או זה, עכשיו שמו מצלמות, אנשים פוחדים לגעת בטלפון. למה פוחדים? הנה מסכות. היה 200 שקלים, אף אחד לא אכפת לו. פתאום כולם עם מסכות. הם שמים מסכות בגלל שהם מאמינים שזה יציל את חייהם, סביר להניח שלא. גם אנשים שכבר היה להם קורונה שמים מסכות, הם יודעים שזה מיותר לחלוטין. הם לא מדבקים ולא מדביקים ולא נדבקים. אז בכל זאת למה? 500 שקלים. זה יומיים עבודה, לא רוצה עכשיו להפסיד יומיים החיים על השטות הזאת, כן? דרך האדם שקשוחים איתו, הוא מבין. שנחמדים איתו, הוא מנצל. ככה זה, גם אצל הילדים, שים לב. שאתה יותר מדי נחמד, נותן לו וזה, הוא כבר מנצל אותך. אתה קצת קשוח, הוא מבין עניין. זה דרכו של האדם, ולכן הקדוש ברוך הוא כל הזמן כותב בתורה לאהבה וליראה. כמה פעמים כתוב בתורה לאהוב את השם, מי יודע? בכל התורה. כמה פעמים? 9 פעמים. כמה פעמים כתוב לפחד מהשם, לראות ממנו, ויראת מאלוקיך? כמה פעמים? בדיוק כפול, 18 פעמים. אמנם רוב הפעמים זה יראת הרוממות, יש שתי סוגי יראה, יש יראת הרוממות ויראת העונש. יראת הרוממות זה שאתה יודע עם מי אתה מתעסק. שלא ידעת עוד עם מי אתה מתעסק, אז זלזלת. למשל, נתתי משל, בא איזה ילד היפי כזה, טלטלים, עגילים, לא יודע מה, נראה מוזר כזה. נכנס לחנות חליפות, כל חליפה 10,000 דולר ומעלה, בבברלי הילס. והוא נכנס, הוא בא למוכר, תראה לי קצת חליפות. המוכר אומר, אני בזבז את הזמן שלי על ההיפי הזה, מאיפה יש לו בכלל לקנות חליפה הזה עכשיו? לך, לך, אדוני, אנחנו עסוקים פה היום. מה עסוקים? החנות ריקה. תראה לי חליפות. טוב, נו, בוא, נתן לו חליפה, לא מתייחס אליו, מדבר בטלפון. פתאום הוא קלט, נכנסו איזה שני בריונים כאלה. לחנות, מיסטר גייטס, is everything okay? הוא שמע מיסטר גייטס, ביל גייטס, מסתכל עליו, אומר לו, your name is גייטס? אומר, yes, אתה בן של ביל גייטס? אומר, כן. מוכר מהר זרק את הטלפון, yes sir, אפשר להביא לך קפה? איך אתה אוהב אותו? אספרסו? מה? מו? בוא, הנה, נראה לך, מוציא לו את כל החליפות, משתחווה לו כל שנייה. מה השתנה? לפני שהוא הבין אם יש לו עסק, זלזל בו כמו כלב. פתאום הבין במי מדובר, כל הגישה שלו התחלפה. זה היה מעשה כזה עם רב סעדיה גאון, לפני 1,000 שנה. הוא היה גדול עולם, הוא נתקע באיזה סופה, היה צריך מקום לישון במלון, נכנס למלון, אז לא היה כמו היום, אתה רוצה לדעת איך הרב נראה, אתה מכניס את השם שלו בגוגל, יוצא לך 100 תמונות. אז לא ידעו איך הרבנים נראים. זאת אומרת, יכל לעמוד לידך הרמב״ם ואתה לא יודע שזה הרמב״ם. יכול לעמוד לידך גאון מבינה לפני 250 שנה, אתה לא יודע שהוא. אנשים היו מתחזים לרבנים. היה בא אחד לעיר, אומר שלום, אני רוצה לדרוש בשבת בית הכנסת. מה שמך אדוני? המגיד מדובנה. המגיד מדובנה? 10,000 איש עומדים בתור להיכנס. זה היה גדול הדרשנים, כן? אז פעם היה מעשה כזה, שאחד בא, התחזה למגיד מדובנה, והמגיד מדובנה האמיתי נקלע לאותה עיר באותו שבוע, והוא רואה, שמו מודעות, בשבת ידרוש בבית הכנסת, המגיד מדובנה, דרשן הדגול. הוא אומר, אני לא אמרתי לאף אחד שאני מגיע לפה, מה, יש כאן מישהו רוח הקודש? ואם כן, למה לא הודיע לי שאני דורש בשבת? טוב, אם ככה, אני חייב ללכת לבית הכנסת. הוא הגיע לשם, הוא רואה מישהו, יושב שם איזה גלימה, יושב על הבמה, ונותן דרשה. אומר, מי זה? אומרים לו, זה המגיד מדובנה, שמעת עליו? אומר, זה המגיד מדובנה? וואו, השתבח שמו. ישר שעה וחצי מקשיב לדרשה. פתאום הוא אמר איזה שטות. אמר איזה שטות, קם עליו. אומר לו, מכילה, זה לא נכון. זה כך כתוב, וכך זה, וזה. כולם מסתכלים עליו, מה? אתה מפריע למגיד מדובנה לדבר? מי כבודו? אומר, אני המגיד מדובנה. מסתכלים עכשיו, אומרים, מה זה אתה המגיד מדובנה? זה המגיד מדובנה. לא, לא, זה מתחזה, אני המגיד מדובנה. אז אמרו לו, תגיד, אם אתה צודק, איך שתקת כאן, החרשת כאן שעה וחצי, בזמן שמישהו מתחזה לך, לא מסתבר.
אמר להם, תראו, כל עוד הוא דיבר דברים של טעם, אדרבה, מה אכפת לי? מגדיל תורה, אנשים מתחזקים, טוב מאוד. אם זה אני, הוא, מה זה, מה נפקמינה? העיקר רצון השם נעשה בעולם. אבל עכשיו שהוא מדבר דברים בטלים, ועוד בשמי, זה כבר בעיה. ואז התחילו להתווכח, אז בסוף הוא אמר להם, תיקחו איזה כמה פסוקים, מאיפה שאתם רוצים בתנך, ותביאו לי, ואני אתן לכם עכשיו דרשה, ויקשר בין כל הפסוקים. ונראה אם הוא יכול גם כן לעשות כזה דבר. אז באמת הביאו כמה פסוקים קשים, הוא בכלל התחיל להתבלבל וזה, והוא נתן להם זה, ואז כולם הבינו שהוא מתחזה. זאת אומרת, אתה רואה, לא היו יודעים איך הרבנים נראים. אז הרב סעדיה גאון נכנס למלון, שלום, אני צריך חדר ללילה. אמרו לו, אדוני, אין חדרים. יש סופה, חדרים כולם דפוסים. אז אמר, אכפת לכם אם אני אשן בפינה על הרצפה? במקום להיות בשלג, לפחות אני אהיה ברצפה. אמרו לו, אין בעיה, תשן ברצפה, לפחות חם בפנים. בבוקר, לקראת הנץ, בא מישהו וראה שהוא זיהה אותו, ראה שהרב סעדיה גאון שוכב על הרצפה. התחיל לצעוק, תורה מוטלת על הרצפה, ואנחנו ישנו במיטות, צעקות, מה זה? אז ידעו לכבד רבנים. כן? מיד בעל המלון רץ, מה קרה? אל תשאל מה קרה בימינו. תראה, גדול הדור ישן כאן על הרצפה, ואנחנו ישנו במיטות, איך קרה כזה דבר? אז בעל המלון, מה זה? התחיל לפקוט. תפס את ידו של הרב, מתחנן, מחל לי, כבוד הרב, למה לא אמרתם שאתם הרב וזה? אמר לו הרב סעדיה גאון, תשמע טוב, לא רק שאין לי מה למחול לך, אני עוד חייב לך הכרת הטוב, ישנתי כאן ועוד בחינם, במקום לישון בשלג. אבל לימדת אותי מוסר גדול לחיים, שכל עוד לא ידעת מי אני, עברת פה 20 פעם וראית אותי יושן על הרצפה, בסדר. מהרגע שהתברר לך מי אני, שים לב איך כל ההתנהגות שלך התחלפה לגמרי. ואני, סעדיה, עוד לא זכיתי להכיר את בוראי כמו שאתה זכית עכשיו להכיר אותי. כי אם אני הייתי מכיר את בוראי, גם אני הייתי כולי בוכה ורועד על כל דבר קטן. הבנתם מוסר השכל? הוא הבין מוסר מאותו בעל מלון. וזה המציאות, שאנחנו, אין לנו יראת הרוממות, כיוון שאנחנו עדיין לא זכינו להכיר מי זה הקדוש ברוך הוא. באמת היינו זוכים להכיר מי זה הקדוש ברוך הוא, היה צריך להגיד לאדם, תיזהר, מחלל שבת מות יומת? היה צריך לדבר על עונשים בכלל? אדם שמבין עם מי הוא מתעסק, צריכים לאיים עליו? מה פתאום? למה יש בתורה איומים והפחדות ועונשים? כיוון שהתורה היא לכל הרמות של כל האנשים, מהקטן ביותר עד הגדול ביותר. מישהו ענק ובן תורה ושקוע בתורה, לא צריכים לבוא להגיד לרב אלישיב או לרב בן ציון אבא שאול, תיזהר, מחלל שבת מות יומת. זה בדיחה הרי, הוא לא צריך לשמוע את זה, כן? אם זה, בלי זה, הוא מתמיד בכל מה שצריך. אבל אלה העמך, שהרוב הראש שלהם בשטויות ובעסק וברחוב ובכל מיני הבלי העולם הזה, אין משהו אחר, רק זעזוע מקרב את האנשים יותר. אבל יש בעיה במופשט למולבש, אבסטרקט, קשה לנו לתפוס. נכון, נכון, זה נכון, כיוון שאנחנו יותר מתקשרים לדברים מוחשיים, אבל עוד פעם, בסופו של דבר, בשיטה שאנחנו עבדנו בשלושים שנה האחרונות, אם אתה יודע, ארגון ערכים, הם מאלה שהתחילו את הסמינרים של ההוכחות, שהתורה היא מן השמיים וזה, לא היה נהוג כל כך, כי בדורות הקודמים היה צריך להוכיח לפני 100 שנה לאנשים שהתורה היא מן השמיים, כל טיפש ידע את זה. זאת אומרת, זה היה דבר ברור, זה גם הגויים אף פעם לא מכחישים. תבוא לערבי היום, כשאנו תגיד, היהודים קיבלו תורה בהר סיני, כולם יאמרו כן. תבוא לנוצרים, יגידו, מה השאלה? על זה אין עוררין. היחידים שמכחישים שהתורה מהשמיים זה יהודים. כל מקום שהייתי, אף פעם לא מצאתי גוי שמכחיש את זה. אף פעם. עם כל גוי שדיברתי בשיחה. כולם אומרים, אתם העם הנבחר, הכל, לא מכחישים, למדנו את זה אצלנו בבתי ספר. רק פה יש חצופים, אומרים שטויות, המצאות וזה, ככה זה. אבל הנקודה היא כזאת, תראה, העניין הזה של עונש זה מתנה לאדם. אדם מסתכל על זה כדבר לא רצוי, כמטרד, זה לא נכון. בזכות החרב המאיימת הזאת, אתה לא יורד לגמרי מן הדרך. כי הרבה פעמים בחיים שלנו אנחנו רוצים לעשות עבירה מסוימת, ומה שמרתיע אותנו זה יראת העונש.
אז אמרתי, 18 פעמים כתוב בתורה על יראת השם וכו', ויראת מאלוקיך, רוב הפעמים מדובר על יראת הרוממות, אבל עדיין יש מספר נכבד של פעמים שמדבר על יראת העונש. והרמב״ם אומר, נשים וילדים, שנשים הם לא בתוך הגמרא, בתלמוד, אז הם לא כל כך עמוק בתורה, כן? לכן, מי שלא עמוק בתורה, יש יותר סיכוי שיעשה עבירות בתדירות גבוהה. גם ילדים שהראש שלהם בשטויות, יותר סביר שהם יעשו עבירות, כי הם עוד לא מפותחים שכלית. אבל אנשים בני שכבר בוגרים, הם, יש להם חיוב והגית בם יומם ולילה. אני תמיד אומר, אני לא מבין, אני אשאל אתכם שאלה, איך אנחנו בכלל יכולים להתפלל תפילת ערבית כל יום? מותר לעמוד מול בורא עולם ולשקר? עכשיו מותר בתפילה לשקר, נגיד שאתה מתפלל עכשיו תפילת 18, הגעת לשומע תפילה, אתה מתחיל ככה להוסיף מילים. ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, אתה יודע איזה נדיב אני, ראית כמה ישיבות בניתי, ראית כמה מאות אלפים החזרתי בתשובה, ראית איך אני עוזר ועושה, מה זה? איזה עוזר, איזה, לא תרמת שקל לישיבות, ולא החזרת אפילו יתוש בתשובה. עכשיו אתה עומד מול ברו עולם ומספר לו צ'יזבטים, מה תקבל, שכר או עונש על החוצפה? מה אתם אומרים? אחד עומד בתפילה ומספר לברו עולם צ'יזבטים. אני ככה, בזכותי ככה, אני הקמתי את הישיבה. אה? פחות זה בתפילה. עומד מול המלך ומספר לו צ'יזבטים. אז זה לא מסתבר, נכון? זה מסתבר או לא? אבל אנחנו עושים את זה יום יום. מה אומרים? אהבת עולם, אהבתנו, ויחוד. מה אומרים בברכה הזאת? כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. אז מי שבחור שלומד כל יום תורה מהבוקר עד הלילה, הוא יכול להתפלל ערבית בלי לשקר. אבל בעל הבית שלא לומד רבע שעה בשבוע, רק בשבת, בין מנחה לערבית, בעל כורחו, אין לו ברירה, כבר עושים דבר תורה, אז הוא כבר שם, הוא ילך הביתה. או שהוא בא לבית כנסת, יש 5 דקות דבר תורה בין מנחה לערבית. אז איך אומרים, הוא כבר מסתכל על השעון אחרי דקה. אז עכשיו איך הוא מתפלל ערבית? מה, הוא עומד מול בורא עולם ומשקר? כי הם חיינו? איזה חיינו? החיים שלך זה כדורגל, איזה חיינו? מה קורה הפוך שאני לומד כל היום, אבל לא יודע להתפלל? בוא נגיד ככה, שאם הבן אדם היה כל החיים שלו לומד תורה, הוא באמת לא היה צריך להתפלל. רבי שמעון בר יוחאי, שהיה במערה עם הבן שלו קבורים בחול, הם לא היו מתפללים כמונו כל הזמן. הם היו מסיימים, קמים, עומדים, מתלבשים עם הבגדים, עומדים בתפילה, חוזרים לבור, נגמר הסיפור. הגמרא אומרת, הלוואי ואדם היה מתפלל כל היום. לפחות הוא לא עסוק בשטויות. אם הוא לא רוצה ללמוד, לפחות שיעמוד. יש כאלה, אוהבים כל היום לקרוא תהילים. פעם היה לנו אחד מבוגר בישיבה לפני 20 ומשהו שנים. כולנו היינו בשנות ה-20 לחיינו, הוא היה בשנות ה-40 לחייו. היה יושב מהבוקר עד הערב וקורא תהילים בישיבה, ולפעמים קצת סיפורי צדיקים. שאלתי אותו פעם, מה אתה, לא נמאס לך לקרוא מהבוקר עד הלילה תהילים כל יום וזה? הוא אומר, תשמע, מה אני אגיד לך? אני הראש שלי אטום. אני לא יכול להבין גמרא, לא זה. ניסיתי, לא הולך. אז מה אני אעשה? אז אני קורא קצת סיפורי צדיקים וקורא תהילים כל היום. מה עדיף שאני ברחובות של ניו יורק? זה מדרגה גבוהה. בן אדם מכיר את המגבלה השכלית שלו, מבין שהוא לא יוכל לשבת ולעמול בגמרא, אז הוא הולך, קורא תהילים כל היום. אז הלוואי על כל אלה שיש להם ראש אטום, שישבו ויקראו תהילים מאשר יתעסקו בשטויות. זה ברור, כן? אבל מי שכן יש לו ראש, התביעה עליו הולכת וגוברת. הבנתם? אם יש לך ראש, התביעה נגדך בשמיים היא הולכת וגוברת. כי אני נתת לך כזה שכל חריף, לא בשביל שתהיה עורך דין פלילי ותציל כל מיני אנסים ורוצחים ומחבלים ותשחרר אותם לרחוב שיהרגו עוד. לא בשביל זה נתתי לך שכל. נתתי לך שכל כמו שאתה חריף בעניינים המשפטיים, שתתעסק בעניינים של התלמוד וכו' וכו'. אבל אנשים מחפשים כבוד, כסף, מזניחים את מה שעיקר ומשליחים את כל יהבם על התפל. זה הבעיה. אז רגע, נחזור לעניין. אז באמת המלך הזה מנשה, אחרי שרצח את סבו, הנביא ישעיה, בסופו של דבר תפסו אותו הגויים, שמו אותו בתוך דוד ממתכת, חיממו מלמטה אש, והרגליים שלו נשרפות, והתחיל לקרוא לכל העבודה זרה שהוא שם בארץ, שם פסלים בכל הארץ, עבודה זרה כזאת, התחיל לצעוק לכל האלילים שלו, וכמובן אין קול ואין עונה,
בסוף אמר אלוקי אבי, אם אתה תיגל אותי ותציל אותי מהמצב הזה, אני מבטיח לחזור בתשובה. ונעשה נס, הדוד הזה מהחום התחיל ככה להתרומם, להתרומם, והתחיל לעוף כמו כדור פורח. מהזה, אף ונחת באיזשהו מקום, נעשה לו נס גלוי. ובאמת חזר בתשובה, אחרי שמעל 60 שנה החטיא את כולם. אבל לא כתוב בנביא ירמיה, שזה בא אחרי הנביא ישעיה, לא כתוב שהוא חזר בתשובה. אתם יודעים איפה כתוב שהוא חזר בתשובה? בדברי הימים, בסוף התנ"ך, הרבה אחרי. אז שואלים, למה לא כתוב שהוא חזר בתשובה בזמן שהנביא היה? הנביא נראה שהוא חזר בתשובה, נכון? אז למה הוא לא כתב את זה? למה רק בדברי הימים? איך נכתוב שהוא חזר בתשובה בזמן שהוא עכשיו דתי, ועדיין האלילים שלו ממשיכים להפיל קורבנות בכל הארץ? וזה מתקשר לזוג הזה שהקימו את שינוי. הם באמת חזרו בתשובה אמיתית והתחרטו ומתביישים על מה שהם עשו. אבל הנזק שהם עשו עד היום הורג אותנו. עד היום שורף את התורה יום ולילה. כל מאווייהם זה רק להשמיד את היהדות. אין להם שום מצע. אתם יכולים להגיד לי דבר אחד שהם מציעים שהוא לא קשור לנגד הדת? עישון סמים נגד הדת. סגירת ישיבות נגד הדת. אפליית חרדים נגד הדת. הכל נגד הדת. אפילו הצביעו השבוע עם הפלסטינאים הערבים בכנסת שישראל מדינה גזענית, אפרטייד. הצביעו איתם. זאת אומרת, כבר נהפכו לאויבי ישראל בפועל, לא רק בתיאוריה. לא בדיבורים רק, במעשים. מצביעים איתם שאנחנו לא בסדר, הם אלה הרוצחים האלה שרוצחים אותנו יום ולילה, הם בסדר. איך אדם מגיע לכזה דבר? אותו דבר נטורי קרתא. בהתחלה הייתה להם התנגדות לציונות. הציונות הפילה פה קורבנות. העבירו פה אנשים על דתם, אין פה חוכמות. הרצל, אושיסקין, ברנר. אם תראו מה כתוב בספרים שלהם, אם אני מסתיר לכם את שם הכותב של הספר, כולכם תגידו שהיטלר כתב את מה שכתוב שם. אחרי שאני אראה לכם, זה אושיסקין, זה אחד העם, זה ברנר, זה כל אלה הגיבורים שיש רחובות על שמם פה, תקבלו הלם טוטלי, הלם, מדברים, למשל ברנר. כמה בתי ספר ברנר יש בארץ? בטח עשרות. ורחוב ברנר יש גם כן פרבבלי עשרות. ואתם יודעים מה הוא כתב? לא, אל תתפסו אותי במילה, אבל אני אגיד לכם בערך מה הוא כתב. היהודים הם מסריחים, עלוקות, רוחשי קינים, אני מבין את האנטישמים ומחזק את ידם בצייט שלהם אחרי היהודים, בתאווה שלהם להרוג את היהודים, הם צודקים, דברים נוראים. זה ברנר. והילד שלך הולך ולומד בבית ספר על שמו. אתם מבינים את הבלוף פה? אז הסאטמר מאוד מאוד שונאים את הציונים, לא את הדתיים הציונים, את אלה הקומוניסטים שבאו מרוסיה ופולין בעלייה השנייה 1917, שרצו לעשות את ישראל מדינה של גויים. קומוניסטית, מושבים, קיבוצים, בלי תורה, לעקור הכל. באמת ששואלים אתכם, מי הקים את המדינה? אם עכשיו בא אליך חילוני, יודע שאתה מתחזק, בא לשיעורי תורה, שואל אותך, תגיד, אתם החרדים, מה אתם תורמים? אתם רק לוקחים, לא תורמים בכלום. מה אתה עונה לו? איך אתה משתיק אותו בשנייה? עלייה ראשונה, הייתה עלייה של חרדים. בדיוק, אתה אומר לו, שוטה שכמוך. בלי החרדים לא היית דורך פה בכלל. כל הסיבה שאתה פה הולך ונושם והולך מסתובב פה בארץ ישראל זה אך ורק בזכות החרדים. 1880, העלייה הראשונה, כולם חרדים מאשכנז, מאירופה. כובעים שחורים, זקנים ופאות. אריק איינשטיין יש לו על זה שיר מפורסם, יואל משה סלומון, זרח ברנט. מכירים את השיר הזה? בוקר לך בשנתר לך. אומר לך את כל ההיסטוריה של העלייה הראשונה. כל השמות שמוזכרים בשיר, תלך בגוגל, תשים, תראה איך הם נראים. כולם חרדים, פאות. זה לא מספרים פה בבתי ספר. אומרים לך, היה יואל משה סלומון, חלוצים, היה זרח ברנט, היה כל אלה. אבל מי הם היו? חרדים הדוקים שבאו, סיכנו את חייהם, היה כאן ביצות, מלאריה, אנשים היו מתים פה, מקבלים חום, נעקצים על ידי איתוש, אחרי יומיים מתים. ככה, חום גבוה, זהו, אין תקומה. לא הייתה להם תקומה, כן? והם באו, סיכנו את חייהם, ייבשו פה את הביצות, הכל כאן היה ביצות, מלאריה, איתושים, מים עומדים, מביאים איתושים עם מחלות. נטעו פה אקליפטוסים, שילמו לערבים כסף, העסיקו אותם פה. הערבים היו פה, לא ידעו מה לעשות. הארץ הייתה שוממה 2,000 שנה פה. הם באו ויבשו את הכל פה.
עשו כאן את התשתיות, הקימו את פתח תקווה, הקימו את ראשון לציון, כל היישובים האלה. ראש פינה, דגניה, אם אני, לא זוכר, אם אני זוכר נכון. יש שם רשימה של 20 ומשהו עיירות שהם הקימו, פה בארץ, יישובים. כולם היו חרדים. אחרי 30 שנה, 1917 והלאה, הגיעו העלייה השנייה, כולם רשעים, שונאי תורה, כולם אנטי-קומוניסטים, מושפעים מהרוסיה, מהקומוניזם של רוסיה. נחתו פה בהמוניהם, אנסו את כל אלה החרדים שהיו פה, השתיקו אותם, גזלו להם את הכוח, כפו עליהם את החילוניות ואת הרשעות של הגויים, והקימו לנו מדינה של גויים, וכל הבתי ספר לימדו אותנו מהיום, מאז ועד לרגע זה, רק דברי כפירה. ובסוף הם אומרים, כפייה דתית. שמעתם? לא, זה פה לא הרצחת וגם ירשת. זה, אין מילה לתאר את זה. הבנתם? אז מישהו שבא ואומר לך את זה, תגיד לו, אדוני, לך תבדוק בגוגל מי באמת הקים את המדינה. מי הקים את המדינה? חרדים הקימו את המדינה. בלי החרדים לא היית פה. הם באו ויפשו פה את הביצות ועשו כאן את התשתיות והם קנו את האדמות בגרושים. הערבים לא הבינו מאיפה באו להם הנאיבים האלה. קנו אדמות, בנדדו אותם עם חבלים. אדמות שקנו ב-$1,000 שווה היום $100 מיליון. בתל אביב, באזור שם של השגרירות האמריקאית, כל מיני מקומות כאן שאתה רואה. אתה יודע כמה עולה שם אדמות? הכל היה ביצות. הערבי אומר, מאיפה בא לי הטיפש הזה? מוכן לקנות ממני את האדמות. לא היה להם, הם לא חשבו לטעת אקליפטוסים, לייבש את הביצות. הערבים פה, 2000 שנה, כתוב, יש הרי נבואה ושממה הארץ. בזמן שאנחנו יורדים לגלות, הארץ מסרבת לתת את פירייה. היה פה פעם, לפני איזה 150 שנה בערך, היה איזה סופר גוי, איך קראו לו? הוא כתב את הספר תום סויר, עזור לי רב אהרון, איך השם שלה? מארק טוויין. מארק טוויין, הוא היה סופר מפורסם אז, אנטישמי רציני, נוצרי, שבא לפה לטיול בארץ, והוא כותב ביומנו שכל הדרך מהדרום אל הצפון הוא לא מצא בארץ אף עץ, אפילו עצי צבר וזיתים, עץ זית שגודלים על סלעים, בלי מים, בלי כלום, בכל תנאים, לא מצאתי. והוא שואל, על מה חרון האף? על מה הזעם של בורא עולם על הארץ הזאת? גם הרמב"ן, לפני 750 שנה שהוא בא, שתלמידי הרמב"ן באו לארץ, אותו דבר, הכל היה כאן שממה. אי אפשר לגדל כאן כלום. הארץ מסרבת לגדל יבול. הראה לי פעם איזה קרטיסט אחד, שזכיתי להחזיר אותו בתשואה, זה מהראשונים, לפני איזה 24 שנה, משהו כזה. הוא הציג את ארצות הברית באולימפיאדה. ישראלי קיבל ניירות, בגלל שהוא היה קרטיסט משהו אדיר, יש לו בית ספר לקראטה עד היום. אז הוא הלך לאולימפיאדה, אני הכרתי אותו באיזה מקום, ועל הדרך נהיה שומר שבת וכו'. אז הוא פעם הביא לי תמונת לוויין של מדינת ישראל עד הגבול עם מצרים לפני השלום, לפני תקופת בגין. הוא מראה איך הכל היה ירוק עד לגבול. אחר כך הוא מראה חצי השני של התמונה, מהרגע שהחזיר להם את כל סיני, ימית, כל המקומות האלה, הוא אומר לי, בוא עכשיו תראה תמונה. הכל נהיה מדבר. כל מה שהיה ירוק, הכל נהפך לשממה. אני לא יודע איך זה גוש קטיף, אני רק אומר לכם, הוא הראה לי תמונה. לפני השלום, עד איפה היה ירוק, אחרי השלום. זאת אומרת, מה קורה? האדמה היא גזענית? שבא אחמד לגדל, היא לא מסכימה, בא יצחק לגדל, היא כן מסכימה? שום גזענית, שום כלום. זה גזירה מבורא עולם. הארץ הזאת, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחרית השנה, מדובר כאן על ההבטחה של בורא עולם לעם ישראל. זה אחד מהרבה נבואות שאנחנו מראים בסמינרים. עכשיו רק לסיום, כי זמננו אוזל, אני אספר לכם עכשיו למה זה כל כך חשוב לאהבה ולעירה. התחלתי את זה בראשית דבריי, וחמש דקות אחרונות ונסיים. שבורא עולם נתן את התורה, הוא כבר ידע את כל הדורות עד הסוף. הוא ידע שיהיה כאן שונאי תורה, ידע שיהיו כאן אנשים שבחיים לא למדו שעה אחת נורמלי תורה בישיבה או בבית ספר. הוא ידע שיהיה את כל מה שקורה היום, הרי זה הגמרא כבר ידע. הגמרא אומרת בעקבתא דמשיחא, החוצפה תשגה ויראי חטא יימאסו.
וחוכמת סופרים תשרח, זאת אומרת, ישנאו את הרבנים, ישנאו את החרדים. זה כבר כתוב בגמרא בסוטה לפני 2,000 שנה כמעט. אז הדברים האלה הם לא דברים חדשים. הזוהר גם אמר שבאחרית הימים שלטו בארץ צאצאי הערב רב, שולטים בכל הבתי משפט, בתקשורת, בממשלה, בכל מקום הם שולטים. זה הכל כבר חלק מהתוכנית. לצערנו, אנחנו אוכלים את זה עכשיו, אבל זה חלק מהתוכנית לפני המכה הסופית שהשם יביא לכולם. אבל בינתיים אתה תחת שלטונם, אין מה לעשות. אז באמת, המציאות פה שבורא עולם נתן את התורה, התורה אחד משלושה עשר עיקרים של היהדות, שהתורה לעולם לא תשתנה. היא תמיד רלוונטית, באותה מידה. כמו שהיא רלוונטית בזמן של משה, בזמן התנאים, היא בדיוק באותה מידה רלוונטית. והתחלתי להסביר בראשית דבריי, שבורא עולם לא יעשה פעולה שתעזור לרובן ותשמיד את שמעון. אין כזה דבר, כי אין דוחים נפש לפני נפש, וכולם בניו. זה לא ייתכן שאני עכשיו יעשה פעולה שיעזור לבן אחד שלי וישמיד את הבן השני שלי. יקרב אותו וירחק אותו. זה לא ייתכן. לכן, כל מה שכתוב בחומש, רצונו של בורא עולם שכל היהודים ידעו בכל דור ודור, בלי שום הסתרה. כל מה שכתוב, לטוב ולרע. שכר, עונש, הבטחות, בעיות, הכל כתוב, ולומדים את זה מגיל 5 כבר בישיבות, ילדים. לומדים הכל. הכל הם רואים, מגיל קטן, דברים קשים. אני אומר, אם משה רבנו היה חי בדור הזה, אף מקום לא היו נותנים לו לדבר. הוא אומר, עזוב, אדוני, אתה קיצוני, תראה איזה דברים כתבת פה בספר דברים. עזוב, זה יותר מדי. הוא לא היה יכול לדבר, בגלל שיש שם דברים שמרעידים את הלב. ספר דברים, זה 36 ימים שמשה נתן נאום לעם, החודש האחרון בחייו. תקרא את ספר דברים, תרעד. אם יש לך שכל, הידיים שלך ירעדו. אז היום הרבה פוחדים, פוחדים, עזוב, לא כדאי, זה... אני אומר ככה, אם בורא עולם נתן את זה, כתב את זה, הוא כבר ידע שיהיו אנשים שיתרעמו, ידע שיהיו שונאי תורה, ידע שיש אנשים שיקומו באמצע וייצוג, שתגיד להם מחלל שבת מות יומת, ידע. הכל ידע, וכתב בכל זאת. ואם הוא היה סובר שבדברים שהוא כתב ינזקו מזה יהודים לעתיד לבוא, לעולם הוא לא היה כותב את זה בתורה. כי כך דרכו של בורא עולם. אין דרכו לעזור ליהודי אחד ולהשמיד את השני באותה פעולה. אין כזה דבר. ולכן, אני אספר לכם נס שקרה לי עם הרב פנגר, בטוח שאתם מכירים אותו כולם. היינו בסמינר בלוס אנג'לס, לפני, לא יודע, אולי 8 שנים, 9 שנים, 7 שנים, משהו כזה, בלוס אנג'לס, הרב ברוורמן מערכים, הרב פנגר ואנוכי, שלושתנו הדרשנים, סמינר בלוס אנג'לס. עכשיו יום שבת, לפני מוצאי שבת, אנחנו יושבים בסעודה שלישית, הוא אמור לתת דרשה על שבת בעברית, ואני נותן דרשה על שבת באנגלית. באותו זמן, סמינר 500 איש, 300 דוברי עברית, 200 דוברי אנגלית. אנחנו מתחלקים את זה לשני חדרים. אני אומר לו, רבי יצחק, אני יכול לתת לך עצה? אומר לי, כן. זה מוקלט, אתם יכולים ללכת לשאול אותו גם. כבר הלכו אנשים לשאול אותו, אני סיפרתי את זה באחד הדרשות. אז אומר לי, כן. אני אומר לו, עכשיו אתה הולך לתת דרשה על שבת? תן את כל הדרשה הרגילה שלך. רק שני דברים תוסיף בדרשה, שאתה לא אומר אף פעם. אומר לי, מה? אני אומר לו, תגיד להם שכתוב בתורה שהעונש של מחלל שבת יותר גרוע מהעונש של רוצח. ומה זה אומר לכם? שבורא עולם סובר על חילול שבת, אם הוא נותן על זה עונש יותר גרוע מהעונש של רצח. ותגיד להם שכתוב בתורה שמחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, דינו כ-100% גוי. הוא מסתכל על הימום, אומר לי, השתגעת? איך אני אגיד כזה דבר? בארץ לא מרשים לנו להגיד את המילה עונש. אתה רוצה שאני אגיד כזה דבר? אמרתי לו, א', אתה לא בארץ. ב', שבת, אין מצלמות. וג', אם מישהו יבוא ויתלונן, תאשים אותי, תגיד שאני הכרחתי. אני לוקח על עצמי את האחריות. אמרתי לו, אתה תראה את ההבדל בין הדרשות הרגילות לבין זה. תראה, שמיים וארץ. למה העזתי להגיד לו עצה? אני לא רץ לתת לדרשנים עצות, כן? בגלל ששבוע לפני זה היינו בניו יורק, והוא בעצמו בא ואמר לי, כל כך הרבה עבודה והנשמה יוצאת, ולא מספיק חוזרים בתשובה. אז אמרתי, בטח שלא חוזרים, כי עד שלא מזזים להם את המעיים, עם קשה עורף, הם לא מוכנים להשתנות, רק כשמבינים יש מחיר למעשה, הם משתנים. שבוע אחרי ניצלתי את ההזדמנות, אמרתי לו את זה.
הוא חושב, חושב, מתלבט, לקח לו איזה דקה. אמרתי לו, אל תפחד, אתה תראה, פעם אחת תנסה. אומר לי, טוב, בסדר. הלך, דיבר, אני דיברתי, נפגשנו במלאב המלכה. יושבים עכשיו במוצאי שבת, הרב ברוורמן נגן להם בגיטרה, ונותנים להם את המיקרופון, אתם יודעים, כאילו כזה סימפוזיון, הסמינר התחיל יום חמישי. כל אחד אומר, תודה לרבנית, תודה לרב, תודה, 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 תודה. בסוף קם איזה אחד קבלן בניין שבונה וילות שם בלוס אנג'לס. הוא כבר שנתיים בעל תשובה, ואשתו מגונדרת כזאת, חילונית גמורה. אומר, אשתי רוצה להגיד משהו. כמה, נתנו לה את המקרה, היא האחרונה שדיברה. היא אומרת, אני באתי מבית דתי, אבא שלי דתי ממרוקו, כל החיים שלו שמר שבת. בעלי חזר בתשובה לפני שנתיים. כל הסמינרים והדרשות שבעלי היה, אני הייתי איתו. והוא חזר בתשובה לפני שנתיים, אני מכינה לו בשבת את האוכל, ואני נוסעת עם החברות, כל השבת, חוזרת בערב. הוא שומר לבד שבת, ככה בשנתיים האחרונות. הכל מה שהוא שמע, אני שמעתי. אבל שני דברים שהרב פנגר אמר עכשיו בדרשה, כל כך זעזעו אותי, אני לא ידעתי את זה. שעכשיו ששמעתי אותם, אין לי יותר ברירה, ואני מקבלת על עצמי שמירת שבת מלאה. ברגע זה, שני הדברים שאמרתי לו, היא אמרה. הוא מסתכל עליי בשולחן, ככה תפס את הראש, אומר לי, וואו, איזה סייעתא דשמיא יש לך. אמרתי לו, מה זה שייך אליי? מה, אני כתבתי את התורה? אני רק אמרתי לך דברים שכתובים, ואני מניסיון אומר לך שזה מזעזע 99% מהאנשים. הם לא יכולים אחרי זה לחלל שבת, שהם שומעים כזה דבר. זה הורג אותם. כל עוד אתה מספר להם שבת, זה כיף, זה נפלא, שירים, מאכלים, חברים, בית כנסת, גדים יפים, יש לך זמן לאישה ולילדים, בסדר, זה לא כל כך גורם לחילונים לעמוד בתור לשמור שבת. גם זה שירת אחרת היא פחות גבוהה מירת הקוממות. עירת החטא היא פחות גבוהה, בגלל שעדיף להתקרב לקדוש ברוך הוא מהאהבה ומעירת הרוממות. זה מעלה יותר גבוהה. אבל מה נעשה שאנחנו בכזה דור שחור ומלא בתינופת, וקשה מאוד לנשמה של בן אדם ממוצע להידבק בקדוש ברוך הוא רק בגלל גדלותו ובזכות התורה הנפלאה. רוב האנשים לא יודעים מה זה התורה בכלל. מה הם כן מבינים כולם? יהודים, גויים, דתיים, חילונים, כולם מבינים שפה אחת. יש מחיר למעשיי, עליי להשתנות. בקיצור, הוא קיבל הלם, והאישה הזאת חזרה בתשובה מלאה, ואני עד לזה, כי חודש אחרי הזמינו אותי לדבר אצלם בבית. היא הזמינה את כל לוס אנג'לס, איזה 250 איש, עובדי משרד החוץ, השגריר, כושרים טוב. יש להם וילה ענקית, מגרש טניס, הוציאו את הרשת, 50 מכוניות על המגרש טניס, כל הרחוב מלא מכוניות, והבית שלה נהפך לבית ועד לחכמים. כל הדרשנים מהארץ, מסתם גם רב אהרון, אתה בטח היית שם, עזרא לוי ואשתו בבבלי, כל הדרשנים שאני הכרתי באותם ימים, היו מגיעים לשם, נותנים דרשות. כל זה משני משפטים שכתובים בתורה. לא שאני איזה המצאתי את זה או שמגיע לי על זה איזה קרדיט. סתם דברים ברורים שכתובים בתורה. רק מה? נוצרה מציאות כזאת שנהיה כזה פחד להגיד לאנשים את האמת. אין מה לפחד, אמר הרב זמיר כהן, משפט חכם מאוד מיני אלפים שהוא אומר, כן? הוא אמר, מעניין, אני אף פעם לא ראיתי שהחילונים מנסים להתנצל בפני החרדים על זה שהם בוגדים בהשם ושורפים את התורה יום ולילה וכו'. הוא לא אמר את זה בשפה קשה, אבל אני ככה מקצין. והוא אמר, אני לא מבין למה החרדים תמיד צריכים להתנצל בפני החילונים על זה שהם שומרים תורה ועל זה שהם שומרים שבת ועל זה שהם לומדים בישיבות, כי ככה זה רצון השם. אני לא ראיתי שהחילונים אי פעם באו להתנצל על מה שהם עושים נגד התורה. למה אנחנו צריכים להתנצל על זה שאנחנו שומעים בכל בורא עולם? הרי גם לנו היה נוח להיות בשבת, לשכב בים, ומי שמעשן היה נוח לו לעשן בשבת, ומי שעושה עבירות עם בחורות היה מעדיף להמשיך עם המעללים שלו. אבל הוא הבין שזה נגד רצון השם, אז הוא נלחם בעצמו להשתנות עד שחזר בתשובה והפסיק עם השטויות. התאווה שלו היא לעשות. השם אמר לא לעשות. אז אני סובל על מנת לא לעשות נגד השם. אז אני צריך להתנצל בפניך שאני עושה את חובתי כיהודי ואתה מצפצף על בורא עולם? הרי כל המעשים של כל העם גורמים גם לנו נזק.
כי כל ישראל ערבים זה לזה. כשיש לנו קורונה ומחבלים וטילים, אתמול דיברתי בסדרות. כל כמה חודשים, בום, מתחי טילים שם. כל זה בא מהמעשים של כולנו כעם אחד. גם החרדים אחראים לזה. זה לא שהחרדים הם תלית שכולה תחלת. אבל כל החילולי שבת, כל העבירות, כל המצעדי תועבה, זה מביא עלינו מידת הדין. מה השאלה פה בכלל? מביא עלינו מידת הדין. אבל אני לא ראיתי את הצד השני מתנצל. אין מה להתנצל על זה שאתה דבק באמת של הקדוש ברוך הוא. לעולם אין מה להתנצל על זה. אדרבה, אתה תבוא כשידך אל העליונה. אחד שלא לוקח סמים מתוך החבר'ה בבית ספר חילוני וכולם כן עושים, הוא צריך לבוא אליהם ולדבר אליהם מגבוה, לא מנמוך. אתה לוזר, אתה חלש, אתה לא קול, אתה לא בחבר'ה. פוך, אתם לוזרים, אתם אפסים. אתם כמו בהמות, כל תאווה שיש לכם אתם ישר נכנעים. אני הגבר, אני לא נוגע בזבל הזה, אני לא צריך סמים. אני נורמלי גם בלי אמצעי עזר. פוך, ככה צריכים לחנך אותם, להגיד לילדים, אתה אין לך מה להתבייש. אתה חי באמת והם כולם חיים בשקר. ואין על זה מה להתנצל. תודה רבה רבה אהרון שהזמנת אותי לכאן היום. תודה רבה פה לכולם. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.